זה אחת המשימות שבעצם מה שהיה קורה זה שצוערים היו מוציאים משימות, היו מפקדים על משימות כשמאחוריהם עומד, עומד הקצין המדריך שלו לגיבוי. כלומר, כל הפעילויות האלו היה להם את המרכאות ערך מוסף של אימון. לא, ואולי במקרים מסוימים זה היה המהות העיקרית, לאמן. אז אני פעם אחת, אמנם זה לא משימה שנפיקתי אליה, אבל אני ניווטתי במשימה הזאת. ואני הייתי זה שצריך להביא את הכוח לתוך בית. והבית הזה, לא רק שהוא לא היה שם, לא רק שלא היה לנו איזשהו חשש שיהיה שם מישהו מסוכן או חמוש, זה הייתה הכוונה. זאת אומרת, הכוונה הייתה שזה לא יהיה בית עם איזושהי מידע מודיעיני כלפיו, כי לא רצו להתקל. האימון היה ניברות, האימון היה השתלטות על הבית. אז אני באמת בהצלחה הצלחתי לנווט אליו, והשתלטות על הבית נעשתה די בקלות. 2 בלילה. הבית נבחר גם בשל להיותו באמצע העיר. זאת אומרת, שאנשים ישמעו, זה לא היה אמור להיות במה שנקרא חתימה נמוכה. היינו אמורים לעשות רעש, לא היינו אמורים להיות מקצועיים. דופקים חזק על הדלת. ממש בעל הבית, רואים שהוא כבר מתורגל בעניין, כי יש לו בית ככה במרכז העיר. באיומי M16 לתוך הפנים שלו ושל משפחתו, כמובן הילד בוכה, קולעים את כל המשפחה בתוך חדר אחד, מישהו שומר על החדר, תוך 10 דקות הבית, איזה 10 דקות? תוך 10 שניות הבית כולו מאובטח, מה שנקרא, כל המשפחה כלואה בחדר, אנחנו כבר מתחילים קצת להתפשט מהציוד שלנו ולהסריט את עצמנו וקצת לחייך. לא מדובר פה במחבל, אלא להפך, לא מדובר פה באדם אישיות צבאית, אלא בלא ספק בבן אדם תמים שנבחר בגלל שהוא היה תמים. 3-4 שעות אנחנו, כל אחד מבלה איזה חצי שעה מהמשמרת מול איזה חלון בשביל להבטיח. הבוקר מגיע, אורזים והולכים. לא נעצר אף אחד. המטרה הייתה, וככה נכתב על לוח הפקודות לפני שיצאנו, המטרה להראות נוכחות, לאמן את הכוח, ולאמן את הכוח בניווט, לאמן את הכוח בהשתלטות על בית, לאמן את הכוח בכניסה לשגרה בתוך מבנה של פלסטינים. עזבנו את הבית כמות שהלכנו, לא היו מקרים של השחתה, אבל זאת אומרת, לילה של מישהו הושחת, וזה היה לגמרי שירותי. ובאמת, התועלת, הסיבה היחידה שזה נעשתה, זה בשביל איזושהי הבעת נוכחות כללית, ולגרום להם להבין מי הריבון כאן.